מה? הלו, מה אתה מדבר אליי כאילו שאתה פנוי? מה אתה מדבר אליי? אתה אדם נשוי. הלו, מה אתה מדבר אליי כאילו שאתה רווק? אתה רץ מהר, אבל אתה תוכל אבק. הלו, מה אתה מדבר אליי? כן, אני בחדר. מה אתה מדבר אליי? תגיד, אתה בסדר? מה אתה מדבר אליי? לאן אתה ממהר? מה אתה מדבר? תגיד, אתה מפגר? הלו, מה אתה מדבר אליי? מה אתה מדבר אליי? מה אתה מדבר אליי? מה